טוב, אז אם כל הצועדים וחוגגים אתמול צעדו גם כמה אנשים מוכרים, מאוד מוכרים, סלבס, ביניהם יובל המבולבל, נטלי דדון, והאימי קופה ראשית שאומרת גועל נפש. היא באה אלינו אתמול ואמרה, אני גברת גועל נפש. נכון. וזה אנחנו מכירים את כל המשמעות של הדבר הזה, סלבס במדינת ישראל, במיוחד מעולם התרבות, מעולם העסקים, מעולם ה... נקרא לזה מהמעגלים האלה שניזונים. בוא נגיד ככה, אנחנו דיברנו אתמול עם הורים של לא אוהב את המילה הזאת, של אדם מוכר מאוד מאוד מאוד, שהיום הוא בביזנס, אוקיי? והם אמרו לנו שהוא נפגע כלכלית ממה שנקרא מיציאתו מהארון. כן, נפגע כלכלית באופן רשמי, וגם יש את העניין של איך ממדגים אותך פתאום, אנחנו מכירים את התעשייה. אנחנו רוצים לדבר עם מי שעשתה את הצעד הזה, וגם אתמול הייתה אחת באמת מהפוסטר, מהפוסטרים של המצעד הזה, יש את העסקים והפעילה החברתית, נטלי דדון, בוקר טוב. בוקר טוב. מה העניינים? מתוששת, וואו, כן. מה זה היה? חתיכת צעידה הבאת שם. תגידי, מה לבשת אתמול? ראיתי שזה היה, וואו. מי לבישת? זו חליפה שנתפרה לשבוע אופנה האחרון, בעקבות המצב הנוכחי בארץ, כן. ואימצתי אותה ככה למצעד, כן. לא היה מתאים מהאימורות החזקות ש... תגידי, נטלי, שנה שעברה היית במצעד? לא, אני ראיתי שזה מעולם לא איזשהו חג שאתה יודע, מאוד מקומי, מאוד אוכלוסייה מסוימת, איך כרגע לרוב את יום ירושלים, אני כל כך שמחה שקודם כל מגיעה המון תודות לחמאס, שככה העירו את העם, וגרבו לו ככה לתת נוקאוט, אפילו ליום העצמאות, העוצמה שהייתה שם, האלפים שהיו, זה היה מרגש, זה היה מדהים, אני לא יכולה להסביר בכלל את האורות. לגמרי. מדהים, באמת. אני חייב להגיד לך, את יודעת, בואי נפתח את זה. אני, אצלי נטלי דדון, באינסטגרם, נתפסת כ... עזבי עכשיו שיוך פוליטי וזה, לא ידעתי כלום. נתפסת אבל כמישהי שעוסקת בשטחיות, בלוק, בלמכור מוצרים, בלדגמן, שערות כאלה ואחרות, גיא פינסים, כל השקה וזה כאן. ברור שיש לך מאות אלפי עוקבים ואני מבין גם למה. אבל פתאום לשמוע ממך את התוכן הזה, זה משהו אני צר לי, אני ממש לא מסכים איתך, אני עוצר אותך, היא מתערבת בהרבה נושאים חברתיים. לא, אז רגע, אבל לא אמרתי שאני לא עקבתי אחר אחד... לא, בואו נתחיל, אני מבינה את השאלה, בואו נתחיל מזה שטיפוח זה לא שטחי, ואני עלווה וכל אישה תשקיע בעצמה, ובאתי מעולמות דווקא העצמה הנשית, אני המון שנים דוגלת בעשייה חברתית. אז סליחה, אבל זה לא משהו... סליחה, לא ידעתי ואני לא עוקב ברמות האלה. איפה שאני רואה זה הכל ברמת ה... תדעת, כן, אני מבינה, שטחי. אני מבינה. אז רציתי לשאול את כל העניין של ימין, שמאל, גאווה לאומית, מסורת... כמו שאמרת, אני פחות בפוליטיקה, אני כן בעשייה חברתית, אני חושבת שאני שדגל ישראל זה לא פוליטי בשום צורה. אין לאף אחד ספק לגבי... לא, אבל את גם עונה להם ברשתות יפה, זה לא רק ש... לא הדגל. אז אני רציתי לדעת אם זה משהו שאימצת בשנה האחרונה, או שיש לך את האג'נדה הזאת כל החיים. אבל נגיד שהדיוקים הפנימיים שלי יותר נכונים היום, גם בעקבות לימודי התניה, גם עם החיבור שלי ליהדות, אני חושבת שאני כן במקום אחר, זה נכון, ואפשר לראות את הדרך התוכן שלי, אז אני מבינה על מה אתה מדבר. מאוד חשוב לי להשריש את היסודות שלנו כעם יהודי, בעקבות כמה שאני למדת, החיבור האישי שלי, משם זה מגיע אצלי בכל אופן, פחות מפוליטיקה או ממקום כזה של חיבור ל... כן, אבל אמרת מקודם משפט שתפס אותי, אמרת, אני רוצה להודות לחמאס שעורר אותנו וגרם לנו ככה להתעורר על החג הזה. זה רק זה או שיש לך תחושה שמשהו גם בהוויה הישראלית? זה דבר הוביל לדבר, זה הבדיקה האישית שלי לגבי איפה הבן שלי הולך ללמוד בשנה בכיתה א', שככה נחשפתי לתוכן שהזהות שלנו מטושטשת החל מהיסוד, ויש כאן הרבה, יש פה תהליכים שאני לא אצלח כרגע, אפשר לדבר על זה שעות, תהליכים שנעשים כבר מתחת לפני השטח המון המון שנים, באיזשהו טשטוש של זהות של הילדים שלנו, ואני חושבת שאם אנחנו לא נתעורר על החיים שלנו, ובאמת נבין מה המשמעות של מדינה ריבונית יהודית והקיום שלה, אנחנו נמצא את עצמנו מהר מאוד בלי הדבר הזה ש... תגידי. כל כך חשוב לעם היהודי. את קצת לא לבד בעניין הזה. קצת
קצת לא להיות מחובר לעצם היותנו ישראלי, ישראלי יהודי, מי שהופך את זה לפוליטי, כי להצעיר שהנפת דגל ישראל בארץ ישראל זה משהו פרובוקטיבי, זה כבר זה אבסורד בעיניי. בטח כשזה מגיע, סליחה שאני אומר, ומותר לי להגיד את זה, בטח כשזה מגיע מהצד שהוא לכאורה חזק הרגע, הקואליציה במובן הפוליטי צריך להגיד, בתוך קואליציה, ממשלת ישראל, יש אנשים שאומרים שלהניף דגל ישראל בירושלים, זו התרסה. שזה אבסורד בעיניי, וזה גרע, כן, זה עורר בי משהו, את הניצות הפנימי הזה שאומר, אלו, זה הדגל שלי, זה חלק מהזהות האישית שלי ושל כל עם ישראל. אז הם אומרים לך למה עכשיו ולמה בחג. גם משפטים כאלה מעוררים בך את הצורך לקום ולהגיד, לא, אני לא מסכימה עם זה. תגיד לי. ובטח לא, כשמונפים מולנו דגלי אש"ף ביום יום, באופן כל כך חופשי ובוטה. נטלי, אותנו מעניין מה גורם, מה המחירים שהם משלמים. אולי את לא משלמת מחירים. אני רואה את ההתכסכויות. אולי כן. לא, לא, אולי כן ואולי לא. טוב, משלמים מחיר. אין ספק שלנקוט עמדה זה במוריד. אנשים מאוד אוהבים להזדהות באופן אישי, וכן, מישהו מהצד הזה, אז פחות פתאום מתחבר עלייך, ויש תוקפנות גם לא, יש תמיד קיצוניים. זה לא פשוט ככה לצאת עם הדעות שלך החוצה, במיוחד שזאת העשייה שהמון שנים אתה מקבל בה המלצות לא להתערב, לא להיכנס למקומות האלה, לא להביע דעה, לא להישאר ניטרלי. ואני מבינה פה את סוכן שבמית על זה אגב, כי באמת כל מותג לא רוצה שאדם כזה או אחר לא ירכוש מוצר שאת מייצגת, כי את נקטת עמדה אחרת משלו. יש לך פוסט אחד מאוד בולט. אם אתה פונה כרטיס להופעה מסוימת, אז חשוב שאתה יחבר עליו אישית. לצערי זה ככה, כן, במקום להכיל באמת מגוון דעות. אבל יש קצת יותר אומץ, אני רואה את יובל שם טוב בשנה האחרונה, אני רואה את עומרי כספי, גם את חבר שלך קטורזה אני רואה בפרץ לאומיות. לא, הוא יש לו הצעות. גם להגיד את גלים להשאיר אותם כל השנה, זה משהו שאתה יודע, אולי... יש את גברת גול נפש. גברת גול נפש כמובן מקופה ראשית. יש התעוררות, נכון? זה אמנם זה מעט מדי לטעמי, אבל זה כן, זה מבורך. את מכירה אומנים מוכרים מכל מיני תחומים שפונים אלייך בפרטים, אומרים לך כל הכבוד נטלי, הלוואי ואנחנו היינו יכולים לעשות את זה? כן, יש לא מעט. למה אני מכיר אותם? רציתי לשאול אותך, היה לך פוסט מאוד מאוד בולט שם אז בתקופת הפיגועים, שאת לא עולה למונית עם רכב ערבי, זאת אומרת, אני מניח שאם בגט את רואה שם של ערבי, את מבטלת את הנסיעה, שלוש פעמים כבר ביטלת וכו', ועל זה חטבת כעוגן. גיא פינס, ראיתי כל מיני... חטפתי מהסיבה העיקרית שפשוט איבדו את דבריי. פשוט שלפו מתוך מה שאמרתי, את מה שהיה נכון למנת לעורר את הציבור נגדי. מה שטענתי ואמרתי וחידדתי זה שציבור שלם נפגע, אגב זה מתקף גם לגבי יהודים וגם לגבי ערבים, ציבור שלם סובל בגלל קיצוניים. כן, אבל את ביטלת את הנסיעות, על זה כן כתב. זו תחושה שהרגיש כל בן אדם בישראל יום אחרי שיוצאים ודוקרים יהודים ואנשים מקבלים גרזן לראש, זו לא תחושה אישית שלי, שיתפתי משהו שהרבה אנשים רצו לזעוק. תגידי, זה משתלם ברמת ההשקות? זאת אומרת, מזמינים אותך גם פתאום לאיזו השקה של מזבח ביוש. רגע, אני אעזור אחורה, ואגב, שבחברה הערבית כתבו לי, ושיתפתי גם התכתבויות, שכתבו לי שהם בעצמם, אף אחד לא יוצא ושואף יהודי או ערבי, נפגעו בפיגועים האחרונים, לא רק יהודים, ככה שזה היה חשש שהיה לכל אחד. הבנתי. זה נכון. טוב, בסדר, כן, טוב. מה שאלת זה היה מעניין דווקא. לא, שאלתי, כאילו זה גם, את מקבלת פתאום הזמנות גם להשקות מסוג חדש, נניח משקים איזה מזבח בשילו, את מגיעה. או שזה לא משתלם ברמה הזאת. זה פותק התנחלות חדשה. הלוואי, הלוואי, תאמיני לי, אני אומר לך, אם משיקים התנחלות חדשה, אני דואג שיזמינו אותך, הולך? בואו נגיד שהייתי במסיבות, והייתי באירועים, והייתי במסיבות, ואתמול אני פה להעיד שזה היה הדבר הכי עוצמתי שחוויתי בחיי. את יודעת מה, הנה, סקרנת אותי עכשיו. אני באמת, אני לוקחת עליי שנה הבאה להרים שם מתחם VIP. הופה. למה מתחם VIP? רגע, לא, אני יוצא נגד. כי אתה לא תוזמן. קודם כל, אני ברור שלא יוזמן, אבל למה מתחם VIP? דווקא מה שיפה אתמול זה שכל העם צועק שם. כן, האמת היא שאתה צודק. הלאה. אבל רגע, נטלי, זה מעניין אותי, כי בסוף בבייסיק, זאת אומרת, ואני, אל תעלבי ממני, זה לא הציבור שלך אותנטית, נכון? כאילו, ציבור... אז מסתבר שכן, הציבור... אז זהו, מעניין אותי, מה אמרו לך? זיהו אותך? מה, אני אומרת לך, זה עם הציציות, זה כל כך... אין בן אדם שלא עצר ואמר אתמול. באמת, הכוח שהם מקבלים מאדם שהוא כביכול, מרגישים שהוא הכל שלהם.
ומחבר ומאחד, וזה מדהים. מה שאני עושה, כי אני לא טריוויאלי שאני קמה ובאמת לתארי, כן? זה משהו שלא אמור להיות אמיץ, זה שקיבלתי על זה שאיזה אמיצה, זה לא אמור להיות אומץ, ואני דגל ישראל במדינת ישראל. זה יפה מאוד. קיבלנו אתמול, אני מקווה שיותר ויותר אנשים יקבלו את ה... זה יפה מאוד, ואני לוקח מזה גם את המסר הקטן הזה של ללכת למצעד בבגדי מעצבים, ואי אפשר לבוא סתם בג'ינס וטישרט כמה. הפכנו את זה לסטייל. כן, את וג'ואנה, מה שלום ג'ואנה? ראיתי שהיית ביחד איתה. איזה ג'ואנה? חברה, טובה, טובה. חברה שלי, איזה מדהימה, איזו אישה. נכון. אתם רוצים להמשיך לדבר על ג'ואנה שאף אחד לא מכיר ברדיו? יאללה, נטלי, דדור, יש את העסקים. נטלי, היום יש לי יום הולדת, יהיה מתחם VIP ברולדין. אנחנו עושים במילה. אפילו לא משקרת שהיא תבוא. תודה רבה, נטלי דדון. תודה רבה. ביי, שבוע, ישר כוח. ביי. מזמין אנשים לזה. חם VIP. גברת גועל נפש, תהיה חם VIP, ואנחנו נעבוד בפנות. היא באה אלינו אתמול להי, ואמרה ש... איך אמרה לך, את מזהה אותי? אתה מזהה אותי? אמרתי לה, כן, בטח, כי אני... זה, ואז היא אומרת לי, אני מקופה ראשית. ואז אני אומר, מתחיל כל הרעד בגוף הזה, של וואלה, זאת האי מקופה, ואז היא אומרת, אני אומרת גועל נפש. ואני אומר לה, נכון, איזה חמודה. יו, זה הסלביות הכי...